טוב, שלום לכולם וכולם, ברוכים הבאים לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה. גם היום אנחנו לא נדבר על ההחלטה המבישה והאיומה של הרגעים האחרונים להדיח את איימן עודה מהכנסת, ורק נשלח לו מכאן את הסולידריות שלנו. כי היום אנחנו נדבר ונארח את דוקטור יאלי השש, היסטוריונית ורכזת אישה לאישה מרכז פמיניסטי חיפה, שבמסגרתו של המרכז הזה היא גם מובילה את קבוצת המחקר והפעולה בדרך לארמגדון אוצרות, על השפעת האוונגליזם הימני האמריקאי על הפוליטיקה בישראל. יאלי, כמו שנהוג אצלנו, תדבר בערך 8 דקות בערך, ואחר כך נשאיר זמן לדיון קצרצר. אני מזכירה שמי שרוצה לשאול שאלה מוזמנת לכתוב אותה בצ'אט, ואני אקריא אותה ליאלי. אני גם במהלך ההרצאה אשתף כמה לינקים לדברים שיאלי מדברת עליהם. יאלי, תודה. תודה רבה איילת, ותודה לכולכם על המיזם הכל כך חשוב הזה. אז באמת כל המידע שאני אשתף כאן הוא תוצאה של עבודה של אנשים המתנדבות בפרויקט הזה ושל הרצאות שונות ששמענו בתוך הפרויקט הזה, וכמובן שכולכם וכולכם מוזמנים להצטרף אלינו בעבודה הזאת. אז התחלנו את הפרויקט הזה לפני כשנה, התחלנו לאסוף חומרים על המעורבות של הימין האוונגליסטי בישראל. חלק מהסיפור זה שמאוד קשה לנו למצוא שפה לדבר על זה, בגלל שזה כל כך מטורלל. אז קצת ננסה להגיד כמה דברים בסיסיים. מהם המספרים המשוערים של אוונגליסטים בארצות הברית ובעולם? מדובר באחת הקבוצות המשפיעות ביותר על הממשל האמריקאי כיום, אם לא המשפיעה ביותר, שזה נוצרים לאומנים אוונגליסטים בארצות הברית. בתוכם אנחנו מוצאים את הקבוצה של הנוצרים הציונים. מחקר שנערך ממש לאחרונה מראה שיש 30% מאוכלוסיית ארצות הברית שהם נוצרים לאומנים ונוצרים שאוהדים את הרעיונות של הנוצרות הלאומנית, ומתוכם בערך בין 30 ל-70 מיליון נוצרים ציונים. בעולם יש מאות רבות של מיליוני אוונגליסטים, והערכה היא שיש כ-250 מיליון מאמינים שרואים בישראל ביטוי להתגשמות הנבואה האלוהית ומגדירים את עצמם כאוהדי ישראל. אז מה זה סדר היום של הימין האוונגליסטי? זה פחות או יותר המפלגה הרפובליקנית על סטרואידים, עם הרבה הדתה של הממסד של הממשל. קודם כל ביטול ההפרדה בין דת למדינה, מדינה אמריקאית ויתר העולם בהדרגה צריכים לפעול על פי ספרי הקודש שעל פי הפרשנות של אותו ימין אוונגליסטי, עליונות נוצרית, לעתים קרובות גם עליונות לבנה. התנועה הזאת היא תנועה אנטי מגדרית, כשטראמפ אומר יש רק גבר ואישה הוא מהדהד את התנועה האנטי מגדרית, משפחה זה אבא ואמא וילדים, והפלה היא רצח. כמובן אסור לדבר על תיאוריית גזע ביקורתית, ואם יש גזענות היום זה כלפי לבנים. טראמפ לאחרונה דיבר הרבה על חוואים לבנים בדרום אפריקה שסובלים מגזענות, ואנטי הגירה, והרבה מהם מאמינים בתיאולוגיית השגשוג. מי שרוצה, מאמין ובעיקר תומך בהם, בכנסייה, במטיפים, גם זוכה להצלחה. מה סדר היום של הנוצרות הציונית, שכאמור יש כל כך הרבה מאמינים שלה ברחבי העולם ובארצות הברית? אז היא מתחלקת לשני ענפים מרכזיים. אחד נקרא דיספנסציונליזם. הדיספנסציונליזם, אלוהים יעזור לי, בעצם זה מין תיאוריית שלבים כזאת, ההתגשמות של הנבואה האלוהית בשלבים. ו-1948 הקמת מדינת ישראל היה שלב מאוד חשוב, הוא הדהד את ההתגשמות של אחד השלבים, 67 עוד יותר, ועכשיו אנחנו נמצאים במצב של מלחמה גדולה בין ישראל לאויביה, שבסופו של דבר תביא את חזרתו השנייה של ישו. התפיסה הזאת היא תפיסה שרואה בקיום של היהדות והיהודים אלמנט מאוד מאוד חשוב ומשמעותי. התפיסה השנייה שהיום הופכת להיות יותר ויותר מרכזית בקרב הנוצרים הציונים היא תפיסה יותר כריזמטית, שכבר מדברת על המרת
היהודים. ככה או ככה, בין אם הם מומרים או לא מומרים, הגורל שלהם הוא לא יהיה יותר מדי טוב, חוץ מאותם צדיקים שיזכו לגאולה. אז מסע הצלב הנוצרי, שבו הנצרות של הימין האוונגליסטי, וגם של לא רק האוונגליסטי, אבל אנחנו נדבר רק על האוונגליסטי היום, זה מסע צלב שבו ישראל הופכת להיות המצביעה של ארמגדון, והעם היושב בציון הופך להיות לחיילים של ארמגדון. ניקח רק דוגמה של כמה התבטאויות. מייק אבנס הוא המקים של מוזיאון ידידי ישראל בירושלים, אחד מהאוונגליסטים הבכירים. במלאת שנה לאוקטובר 7 הוא מארגן אירוע סולידריות שמשודר ל-250 מיליוני נוצרים מאמינים בעולם, הוא אומר העולם נמצא בקרב בין אור לחושך וישראל חייבת לנצח. רוברט סטרנס, מנהיג אוונגליסטי אחר, משווה את האסלאם הרדיקלי לנאציזם ואומר הנאציזם זה היה במקום מוגדר ובקרב קבוצה קטנה מוגדרת, וכשאנחנו מדברים על אסלאם רדיקלי אנחנו מדברים על וירוס גלובלי, לא ישראל במלחמה, כל העולם במלחמה, ישראל היא חזית של מלחמה גלובלית בין ברבריות וזכויות אדם וכו'. כל הטרללת הזאת נשמעת משהו שאנחנו לא יכולים בכלל להכניס אותו לתוך הניתוח הפוליטי שלנו, כי זה כל כך הזוי וכל כך משוגע. זה גם אנשים שמאוד תומכים בהקמת בית המקדש, הם כמובן מאוד תומכים בהתנחלויות, אבל למעשה המעורבות שלהם בישראל היא מאוד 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 גדולה, המעורבות שלהם בממשל האמריקאי מאוד גדולה, והשילוב הזה בין שני הדברים הופך אותנו לאנשים שמובלים על ידי מנהיגות נוצרית משיחית, בלי בכלל להיות מודעים למה שקורה. ניקח דוגמה למשל על הקשר בין הממשל הישראלי לבין האוונגליסטים. נתניהו מתראיין לפולה ווייט, פולה ווייט היא היום שרת משרד האמונה בממשל של טראמפ, אחת הנשים המובילות בקרב הימין האוונגליסטים, ובריאיון הוא מסביר, הפלסטינים האלה שרודפים נוצרים, תראו איך בית לחם התרוקנה אחרי שנתנו את בית לחם לרשות הפלסטינית, בעצם אנחנו מגני הנוצרים בעולם, המלחמה שלנו משותפת, שלכם אמריקה ושלנו ישראל, אנחנו נלחמים באותו אויב. כמובן שיוסי דגן, ראש מועצת השומרון וכל מנהיגי הציונות הדתית, הם החברים הכי טובים של האנשים האלה, הם נפגשים איתם השכם והערב, מגייסים מהם כסף, מגייסים מהם תמיכה, וביחד הם אלה שיוצרים לחץ מאוד גדול על טראמפ להכיר בריבונות הישראלית על יהודה ושומרון, לפני שמדינת ישראל בכלל באופן רשמי דרשה איזושהי הכרה כזאת. בואו נראה עוד קצת על עזה. ג'וני מור, אוונגליסט מוביל, יועץ נוסף של טראמפ, מנהל היום את קרן הסיוע ההומניטרי לעזה, הוא נוצרי ציוני, הומופוב מושבע, חבר ועד המנהל בקרן ידידות. מבחינתו המאבק בחמאס וקרן הסיוע זה שתי פנים של אותו דבר. ודוגמה נוספת זה ג'ואל רוזנברג, שהוא איכשהו גם קובר אוונגליסטי וגם יהודי משיחי, אולי אחר כך נדבר קצת על הקשר בין שני הדברים האלה, גם יועץ פוליטי, והוא מסביר בערוץ TBN, שזה ערוץ מאוד עם הרבה מאוד עוקבים, שמה שקורה בעזה זה התגשמות של הנבואה שניתנה בצפניה פרק ב', ובמקום אחר הוא מסביר בעצם מה שקורה בעזה זה העזתים הביאו על עצמם, מכיוון שכל מי שמקלל את ישראל אלוהים נקם בו, והנקמה הזאת היא החורבן שנופל על עזה. זהו, נעצור לרגע פה כדי לפתוח את זה לשאלות וכדי לצאת מהשיתוף מסך. איך אני בזמן? תודה יאלי ותודה, ואתם מוזמנות לכתוב שאלות בצ'אט, אבל אולי אני אתחיל בינתיים לשאול ולהגיד מה העניין של האוונגליסטים בקרן ההומניטרית? מה זה נותן להם ולמה הם מעוניינים לשלוט בזה?
אז יש איזשהו שילוב כזה נורא מעניין של הון שלטון ישו, שמחבר ביחד אינטרסים כלכליים מאוד גדולים, יחד עם אינטרסים פונדמנטליסטיים, יחד עם אינטרסים פוליטיים. וקרן הסיוע הזאת גם מסייעת לצה"ל לארגן את מחנות הריכוז, כפי שהראו כל מיני אנשים שכתבו לאחרונה. היא גם רואה את עצמה כמי שמונעת מחמאס אפשרות להשתלט על הסיוע, וגם יש שם הרבה מאוד כסף שהולך לדבר הזה. אז החיבור הזה, הון שלטון ישו, משחק המון המון בתוך הסיפור של החיבור בין האוונגליסטים לבין הישראלים שמשתפים איתם פעולה. עוד שאלות? אני אשאל עוד שאלה בהמשך לזה, זאת אומרת, ומה האינטרס של, זאת אומרת, איך אנחנו רואים את זה על הקרקע בפעילות של הקרן ההומניטרית? זאת אומרת, חוץ מכל הדברים שכבר שמענו, אבל איך את חושבת יש... אני לא יודעת להגיד לך איך בדיוק אנחנו רואים את זה, חוץ מזה שהם מסייעים לענייני מחנות הריכוז ושהם עוזרים לחסל את כל המקומות שבהם ניתן סיוע על ידי האו"ם או על ידי כל גורם אחר. התפיסות של הימין האוונגליסטי הן תפיסות שהן מאוד מאוד דומות לכל מה שאנחנו שומעים בימין הישראלי, שמסמן את האו"ם ומסמן את כל הגופים האלה כסוג של שלטון זר. השנאה לאו"ם, השנאה לאיחוד האירופאי, השנאה לכל מה שנחשב פרוגרסיבי או ווק, זה חלק מהסיפור הזה, והם מאוד תרמו לדקרדיזציה של האו"ם ושל אונר"א בפרט, ומציגים את עצמם כמי שהם היחידים שמסוגלים לעשות את חלוקת המזון הזאת ישירות לאנשים, בלי זה הם מגנים על העזתים מפני חמאס. שאלה, יש פה, טוב, כמה שאלות. קודם כל, האם יש קשר מורמוני לכל הסיפור הזה? אם המורמונים קשורים בסיפור הזה, אם את יודעת, וב' איך את חושבת צריך להילחם בזה? אז לא יודעת לגבי המורמונים, התנועה הזאת היא תנועה פשיסטית גלובלית. בעצם היא נראית כמו תנועה דתית, היא כאילו מתנהגת כמו תנועה דתית. בפועל היא תנועה מאוד מאוד פוליטית. בארצות הברית יש מיעוט אוונגליסטי וקבוצה פרוטסטנטית מאוד מאוד גדולה שמתנגדת מאוד למה שקורה שם. יש גם פלסטינים אוונגליסטים שחיים פה שמאוד מתנגדים לתנועה הזאת, וזו תנועה שהיא מתפשטת בכל העולם. דווקא היום יש יותר אוונגליסטים מחוץ לארצות הברית, למרות ששם יש ריכוז מאוד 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 גדול ומשפיע. הם מייצאים את התפיסות האלה הסופר שמרניות וסופר אלימות כלפי כל מי שלא מסכים איתם להמון ארצות, וראינו שורה של מנהיגים פוליטיים שעלו בעזרת הכוח האוונגליסטי. לדוגמה בולסונארו בברזיל, לדוגמה הקצב מהפיליפינים, כל האנשים האלה זוכים לתמיכה של האוונגליסטים שגדלים, זאת התנועה שהכי גדלה בעולם, והיא גדלה בעזרת מיסיונריות שיוצאת מארצות הברית. בארץ הם פועלים המון דרך הקהילות היהודיות המשיחיות, והם פועלים גם דרך עצמם, זאת אומרת הם גם כאוונגליסטים נוצרים אוהבי ישראל, וגם דרך קהילות יהודיות משיחיות. מי מכם שהם חיפאים ומי מכם שהם תל אביבים, יש הרבה מאוד, וירושלמים בוודאי, יש הרבה מאוד ארגונים אצלכם בבית שהם של הקבוצות האלה. יש פה עוד שאלה, מה גורל היהודים והמוסלמים בחזון הזה? לא יהיה טוב, לא יהיה טוב, לא יהיה טוב. יהיו כמה עשרות אלפי יהודים צדיקים שיצליחו להשתחל לתוך החזון. בכלל
זה מי שינצלו יהיו מעטים. האסלאם הוא לא בכלל משהו שהוא מקובל. זאת אומרת, האסלאם הוא די אויב באופן גורף בתוך הסיפור הזה. כמובן, אלא אם כן יש להם המון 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 כסף, והם רוצים לעשות איתנו עסקים, והם רוצים לתת לנו את הכסף הזה, ואז אין לנו בעיה. כן, עוד שאלה, איזה פעולות אזרחיות נעשות בתוך ארצות הברית נגד הממסד האוונגליסטי? יש התנגדות אמריקאית? יש התנגדות, אבל גם בארצות הברית וגם בישראל זה מאוד מאוד קשה להתנגד לאוונגליסטים, בגלל שהם מחביאים את עצמם באמצעות הסיפור הזה של הגנה על זכויות הדת. וגם כאן, אגב, הפעילות שלהם בישראל היא בין היתר פעילות משפטית, שהם מתחברים לשיח של זכויות אדם, מדברים על זכויות של חופש דתי כדי להגן על עצמם בתוך הפעילות שלהם, בשעה שהם משתלטים על הממסד הפוליטי. יש פה כמה שאלות שאני חושבת שהן דומות, אבל על הקשר בין האוונגליסטים למשיחיים היהודים. זאת אומרת, כאילו מצד אחד זה מתבקש, מצד שני, אבל האם אי אפשר לתקוע טריז ביניהם, או איך הם משתלבים ביחד, למרות כאילו שלכאורה... אז אחד הדברים המאוד מאוד מסוכנים שקורים, זה שהיהדות המשיחית והנצרות המשיחית מתמזגות אחת בתוך השנייה. זה כבר כמעט אין הבדל ביניהם. למשל, באירוע האחרון, באירוע שהיה במאי השנה, Jerusalem Day of Prayer, התכנסו בחירי אוונגליסטים, בחירי הציונות הדתית, כל מיני פוליטיקאים, ואחד אני לא זוכרת מי זה היה, אבל אחד מבחירי הציונות הדתית, שם את הטלית על הקבי, שהוא השגריר האמריקאי, שהוא גם כומר אוונגליסטי, ועושה לו ברכת כהנים. ההבדלים כבר הם מאוד מאוד לא ברורים בין שתי הקבוצות האלה. עד לשנים האחרונות מתנחלים נהגו להגיד, טוב, הם מאמינים במשיח שלהם, אנחנו במשיח שלנו, והרי שלהם לא יבוא ושלנו כן. אז אין בעיה, נהנה מהתמיכה הזאת כל עוד היא קיימת. בפועל ההשפעה היא כבר גם מבחינה תיאולוגית היא משתנה, ובוודאי מבחינת אינטרסים פוליטיים, כי זה אנשים שחושבים אותו דבר על ההתפשטות. אתם שומעים לאחרונה שמדברים על סוריה ולבנון והתפשטות ישראלית לכיוונים שבכלל לא דמיינו בעבר. זה הכל בגלל שהמסגרת השתנתה. המסגרת התיאולוגית אומרת שמדברים על ארץ ישראל של ארצות התנ"ך, ויש תמיכה של מיליוני אוונגליסטים בשליטה ישראלית בארצות התנ"ך, אז אין כאן שום בעיה. יש כאן שאלה, האם לתנועה הזאת יש קשר לגופים כמו קרן תקווה וקרן ושלוחותיה בארץ ובהתנחלויות? תמיד וכל הזמן. הגופים האלה מאוד קשורים אחד לשני, מאוד לומדים אחד מהשני, מתארגנים סביב think tanks, יש להם פלייבוק שהם עובדים לפיו, כן, הם מאוד מחזקים אחד את השני, וחלק מהעבודה שלנו זה לנסות להבין איך בדיוק הכספים האלה זזים ממקום למקום, וזאת עבודה שהיא קצת יותר מורכבת, מכיוון שהם נעלמים מאחורי החסות של כנסייה, שהדיווחים שלהם מאוד מאוד מינימליסטיים. כן, בוודאי שהם לוקחים חלק בזה. שואלים כאן אם הם לוקחים חלק במאבקים פשיסטיים לדיכוי. התנועה האנטי-מגדרית היא תנועה גלובלית, הביטויים שלה בארץ נתמכים על ידי התנועה האוונגליסטית. אנטי-טרנסים, אנטי-להט"בים, הכסף הגדול שהולך פתאום לקמפיינים נגד הפלות, זה כסף שהוא כסף אוונגליסטי. כל החיבורים האלה נעשים גם פה, הם נכנסו גם ועשו את זה בצורה מושלמת, הם נכנסו לתוך המאבק בזנות בישראל, והפכו את המאבק בזנות בישראל לסוגיה שהיא מוסרית ולא סוגיה שהיא פמיניסטית. אז כן, הם מאוד מעורבים בזה, הם גם מעורבים בפילנתרופיה, ומוצאים את המקום שלהם בתוך עיריות ובתוך מועצות דרך הצד הפילנתרופי.
אנחנו נאלצות לסיים כאן, כי טוב, נגמר הזמן שלנו. תודה רבה, תודה יאלי, רבה. גם על המחקר המדהים שאתם עושות, וגם שבאת לחלוק את זה כאן איתנו. אני שמתי בצ'אט כמה לינקים גם למאמר שיאלי כתבה בנושא, וגם לנתונים שמישהו ביקש בהערות. אני אזכיר שמחר תתארח כאן דוקטור הלה חורי בשארט, שתדבר על עזה והמשפט הבינלאומי. תודה רבה לכולם שהגעתם, להתראות מחר.